אני באתי מאפס. התקדמתי לכלום מאפס. בכיתה הייתי, הכתב שלי היה מחובר, כפי שידוע, כיתה א' ב', ואחר כך הייתי אוהב לצייר גם מתי שהמורה או המורה הייתה מדברת, מלמדת, ואני הייתי מעביר את הזמן בהשראה לא פעם מהדיבורים, כמו שכיום אני מציורים או תמונות ישר מקבל השראה ובעד ליישם זאת, לא לשמור